חבר שלי, כתבה ריקי זקן. אני אוהבת את החבר שלי, כי איתו אני לא לבד. אנחנו אוהבים ללכת יד ביד. אנחנו קופצים ורצים, שוחים וצוללים בין גלים. אנחנו אוהבים להסתובב ולחזור. אני אוהבת את החבר שלי, כי הוא יודע מתי לעצור. אני אוהבת את החבר שלי, כי כיף לי איתו, כי אנחנו מצחיקים זה את זו. אנחנו אוהבים לדבר על כל דבר. אנחנו יודעים שאפשר לשתוק, כי מותר. אנחנו אוהבים לזכור ולשכוח. החבר שלי נותן לי כוח. אני אוהבת אותו כי הוא שמח. אני אוהבת את החבר שלי כי איתו אני לא לבד. להיות חבר, כתבה ריקי זקן. להיות חבר זה להקשיב. להיות חבר זה לא לריב. להיות חבר זה לתת, זה לקבל, זה לא לקלל. להיות חבר זה לעזור, בשיתוף פעולה הכל אפשר לפתור. להיות חבר זה לחכות ולא לברוח. להיות חבר זה לסלוח ולשכוח. להיות חבר זה לשמוח. להיות חבר זה לא בכוח. להיות חבר זה להבין את הצד השני.
חברים, כתבה ריקי זקן. אי אתה רוצה שנהיה שוב חברים. אי חבר, בוא נשלים. אי אתה רוצה שנחזור לדבר. עבר בינינו רגע אחר שלא מעניין יותר. בוא נשחק יחד ונתחיל מההתחלה, כי להיות חברים זה נפלא. סולחת, כתבה ריקי זקן. אני סולחת על הכל, אני סולחת על אתמול. אני מצטערת אם היה כעס, אם הייתה זו אכזבה. אני סולחת, כי יש בי אהבה. אני שמש של אור ושל חום, אני שמש גדולה של שיר ומחול, כי אני יודעת למחול. והסליחה היא מכל הלב, בלי לשמור, בלי לזכור, סליחה של שיר ושל מזמור. אני סולחת, מטעות לומדת ושוכחת, סליחה אמיתית, אני שולחת. סליחה יפה, אסופה ועטופה בנייר צלופן צהוב. סליחה עושה אותנו לאדם יותר טוב. אני שמש של אור ושל חום. אני שמש גדולה של שיר ומחול, כי אני יודעת למחול. יש לי תשובה, כתבה ריקי זקן. יש לי תשובה, והיא הרגע הזה. יש תשובה, וזה שלום, ולעוף עם החלום. יש לי תשובה, אף פעם לא מאוחר. יש לי תשובה,
לעשות היום, לא לחכות, למחר. יש לי תשובה, כל אחד נולד עם כישרון. יש לי תשובה, להיות שונה זה פתרון. יש לי תשובה, והיא לדמיין את הטוב ביותר. יש לי תשובה, הכל יהיה בסדר. יש לי תשובה, והיא לחיות בשמחה, כי היא מתגלגלת, ותמיד היא מצליחה. התשובה היא סליחה בלב שלם, ואם נשבר, אז אפשר לתקן. לשמור על הלב, בלעדיו לא נוכל, ולאהוב מעכשיו ועד בכלל.